מר יאיר גיבורי, אוקיי, יאיר, בוא בבקשה, אני תכף אעבור למצגת שלך. יאיר הוא בעל תואר ראשון בכלכלה מדעי המחשב ותואר שני במנהל עסקים באוניברסיטת בן גוריון, קצין בחיל התותחנים לשעבר, עבד בשטראוס ככלכלן ומנהל תכנון ובקרה, וכיום הוא מנהל שרשרת אספקה ומנהל מצוינות תפעולית בחברת טבע. טוב, אחרי צהריים טובים לכולם. אז אני יאיר, אני 6.5 שנים בערך בטבע, ובשנתיים האחרונות מנהל מצוינות תפעולית במפעל הייצור בירושלים. ואני רוצה לספר לכם קצת על מסע המצוינות התפעולית של טבע עד היום. אני אתחיל בכמה מילות רקע על טבע שכולם מכירים את השם אני מניח, אבל קצת להבין מה עומד מאחורי השם הזה. ואחרי זה להבין למה אנחנו, כמו שקיבלתי בהקדמה המצוינת, סיבה למה אנחנו רוצים להשתנות, איך מתכוננים למסע הזה, מה זה אומר, ומה המודל שטבע בחרה ברמה גלובלית, ואנחנו כחלק מהפעילות הגלובלית, גם אצלנו באתר התמנו אותה. אז כמה מילים על טבע. כייעוד של החברה, אנחנו חברה שמספקת תרופות על מנת לאפשר לחולים לחיות חיים טובים ובריאים יותר. אנחנו היום החברה הגנרית מספר אחד בעולם, בשביל להבין את המונחים של זה, חברה שמייצרת מעל 1,000 מולקולות, מעל 1,000 מוצרים שנמכרים במעל 35,000 מקטים בשווקים. ואם אנחנו רוצים לתרגם את זה למספרים, אז אפשר לראות פה, כל מרשם שישי באנגליה הוא מרשם של חברת טבע, כל מרשם שמיני בארצות הברית, כל מרשם חמישי בישראל. זה מספרים שהם, רוב החולים לא מרגישים אותם, כי רובנו כשאנחנו צורכים תרופות גנריות, לא מאוד מעניין אותנו מה כתוב על הקופסה, אבל מבחינת הנוכחות שלנו בעולם ובשוק, היקפים מאוד גדולים ומרשימים. והתעשייה הגנרית, שהיא תעשייה שבסופו של דבר, המטרה העיקרית שלה היא לאפשר מוצרים בעלויות הרבה יותר זולות לחולים, לאחר שפג הפטנט של תרופות, אז בעשור האחרון טבע חסכה לחולים בארצות הברית מעל $200 מיליארד, מספרים שהם לא נתפסים במונחים שלנו. זה כמה מספרים על החברה להבין, אז בחברה יש, אני מדבר על התפעול, 63 אתרי תפעול היום, כל המספרים דרך אגב זה לפני רכישה גדולה שאנחנו צריכים לסיים בימים הקרובים, שפחות או יותר תגדיל את הכל ב-50%, אז מעל 60 מרכזי הפצה, מייצרים מעל 70 מיליארד תבליות בכל העולם, ו-7,000 מיליון יחידות סטריליות, אמרתי, מעל 1,000 מולקולות, סדר גודל של 24,000 עובדים ברחבי העולם, אתרי תפעול ב-25 מדינות, מעל 500 מוצרים חדשים שטבע השיקה בשנים האחרונות, 35,000 מוצרים ו-120 שווקים שאנחנו פועלים בהם, שווקי מחירה. זהו, אני אעבור מפה לדבר על המצוינות התפעולית. מי שמכיר את מונח הלין, שגדל בטויוטה בעבר, שיוסד בטויוטה בעבר, ועבר סוג של התפתחויות לאורך השנים, ובטבע אנחנו קוראים לו מצוינות תפעולית. אז למה אנחנו משתנים? כמו שאמרנו, בסופו של דבר, או כמו שהציגו לי בפתיחה, בסופו של דבר אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים בעולם שבו התחרות קיימת ורק מתחזקת עם הזמן, ואם אנחנו לא נצליח לספק ללקוחות שלנו, ואנחנו מסמנים לאורך הדרך, זה גם הלקוחות הקמעונאיים, גם לקוחות הקצה שזה החולים, אם אנחנו לא נספק להם את מה שהם מצפים מאיתנו, במיוחד בעולם הגנרי שבו התחרות היא מאוד קלה למעבר, לצורך העניין ההשוואה הקלה לראות זה מים מינרליים, אין כמעט משמעות, לא למותג, לא לטעם, בסוף זה כמעט אותו מוצר, אם אנחנו לא נדע לתת את המוצר בזמן הנכון, באיכות הנכונה ובעלות האופטימלית, המעבר למוצר אחר הוא מאוד פשוט. ואנחנו מבינים, הבנו בטבע כחברה שלאורך השנים מאוד התמקדה בנושא של צמיחה והגעה לנתחי שוק שראיתם קודם,
שאחרי שהתמקדנו הרבה שנים בלגדול ולעשות הרבה יותר, ואיפשהו התייצבנו ברמת הצמיחה שלנו, ובשנים האחרונות הפסקנו לצמוח ברמה דו-ספרתית, הבנו שהיכולת שלנו לשמר מובילים בשוק היא על ידי עבודה יותר נכונה ומסודרת, וידענו לנו שיש לנו את האנשים שיכולים לעשות איתנו את המסע הזה, וכל מה שהיינו צריכים, או עיקר מה שהיינו צריכים, זה לעזור להם לבדות שיטה נכונה של איך לעשות את זה. ולמעשה מי שבונה את זה, אני תכף אספר, אבל מי שבונה את זה זה האנשים בעצמם, ואנחנו כאנשי המצוינות התפעולית בעיקר תומכים בהם במתודולוגיות של איך לעשות את זה. אני אתחיל עם שקף שהוא קצת מייאש, אני יודע, וזה גם לנו הציגו כשהתחלנו את התהליך הזה לפני כמעט 3 שנים. בערך 70% מהארגונים שמתחילים תהליכים של מצוינות תפעולית או לין, לא מצליחים בהם. וזה נתון שאני מודה לא עושה הרבה מאוד חשק להיכנס לתהליך כזה, כשאתה יודע שזה סיכוי ההצלחה מצד אחד. למרות שאתה מבין שאין לך ברירה וזה או זה או כלום, אבל כשאתה לומד לעומק את הסיבות ללמה ה-30% כן מצליחים, או למה ה-70% לא מצליחים, אז זה עוזר לך להתמקד ולכוון איפה אתה צריך לשים את הדגש. ועיקר הדגש, כמו שאתם רואים, קשור לכל הנושא של להבנה ומחויבות, בעיקר של ההנהלה של הארגון, גם של העובדים, אבל בסופו של דבר, העובדים שלנו מסתכלים על איך המנהלים שלהם מתנהגים, ואם המנהלים מחליטים שהתהליך הזה הוא מספיק חשוב ומקדישים לו את הזמן ואת המשאבים ואת מה שצריך, והיום בארגון שלנו, אני יכול להגיד על המפעל שלי ספציפית, 1.5% מהמפעל זה אנשים מהאוכלוסייה שלי שלא מייצרים שום דבר, לא מפעילים מכונות, לא תורמים בסוף למוצר קצה, אבל הנהלת המפעל החליטה שהיא משקיעה את המשאבים האלה כדי שהתהליך הזה יצליח, וכל אחד מהמנהלים האחרים במפעל בתחומו משקיע כחלק מזמנו, 1% מכובד מהזמן שלו, אני יכול להגיד לכם בממוצע משהו כמו 15-20% בפעילות הזאת של המצוינות התפעולית כדי שהיא תצליח. אני אגיד קצת איך אני רואה את השוני של מה שעשינו בעבר לעומת מה שאנחנו עושים היום, כי המילה של שיפור או תהליכי שיפור לא הכרנו אותה פעם ראשונה לפני 2 או 3 שנים בטבע. זה משהו שתמיד היה חלק מחיינו, לפעמים בצורה עצמאית, לפעמים חברות ייעוץ כאלה ואחרות. אבל כשהתחלנו את התהליך הזה הבנו שמשהו במה שאנחנו עושים לא מספיק טוב. מכמה סיבות. קודם כל כי רוב התהליכים שאנחנו עושים לא מחזיקים להרבה זמן. אוקיי? אנחנו באים ועושים תהליך שיפור מאוד מדהים, משנים את קצב העבודה של המכונות, את זמני המעבר בין מוצרים, את אחוז הפסולים שלנו, וזה עובד מצוין לחצי שנה, לפעמים לשנה, ואז מתחלף מנהל, או שהוא מעביר את הפוקוס לנושא אחר, ופתאום אנחנו מסתכלים אחרי 2 ורואים את עצמנו באותה נקודת התחלה. וכשנכנסנו לתהליך הזה וניסינו לראות במקומות אחרים מה אנחנו לא עושים, מה לא עובד מספיק טוב כדי שזה יצליח, אז הבנו אני קורא לזה היום ה-old school של תעשייה וניהול, שמתעסק בנושא של התהליכים התפעוליים, זה המקום שבו התעסקנו עד היום. אוקיי? עליו שמנו את עיקר הדגש, בלבוא ולהגיד, עד היום עבדנו ככה, מחר אנחנו רוצים לעבוד אחרת, באים למפעיל, אומרים לו, בבקשה מפעיל, מהיום אתה מחזיק את המכשיר הזה ביד שמאל ולא ביד ימין, ובהצלחה לך, לך לעבוד וזה יביא את התוצאות. וזה באמת הביא את התוצאות לתקופות קצרות, אבל פתאום המפעיל הזה בלילה שהמנהל שלו לא נמצא במשמרת ולא הסתכל עליו וראה, זכר שהוא עבד עם יד ימין וזכר שהיה לו יותר נוח משום מה וחזר לעבוד ביד ימין, ועם הזמן חזרנו לאותם תהליכים ישנים. ושני השינויים שהוספנו במסגרת תהליך המצוינות התפעולית, סליחה, זה שני האלמנטים שאתם רואים פה. אחד זה כל הנושא של התשתית הניהולית, שמדבר על איך המנהלים מנהלים את העסק שלהם. אוקיי? זה שאנחנו כשיטה בונים תהליכי עבודה יעילים ונכונים זה חשוב,
אבל אם אנחנו לא נוודא לאורך זמן שהתהליכים האלה יציבים וממשיכים לקרות ומביאים את התוצאות וכל פעם מאפשרים לעצמנו לחפש ולזהות איפה ההזדמנויות הבאות שלנו, אז אנחנו במקרה הטוב נשאר במקום, ברוב המקרים אנחנו נחזור אחורה בביצועים שלנו. אבל הדבר הכי חשוב שאנחנו הבנו, זה האלמנט של הבנה ומחויבות ויכולות של האנשים. ואם דיברתי קודם על הדוגמה על המפעיל שאמרנו לו תעביר את העת מיד ימין ליד שמאל, אם לא הסברנו לו למה יותר נכון לעבוד עם העת ביד שמאל, כי זה יביא תוצאות יותר טובות. או אני אגיד אפילו יותר מזה, היום אנחנו עוצרים וקודם כל שואלים את המפעיל, וברוב המקרים אנחנו פתאום מגלים שהוא יגיד לנו, תקשיבו, אמרתי לפני שנתיים לעבוד ביד שמאל, אף אחד לא הקשיב לי, והמשכתי לעבוד ביד ימין כי ככה התרגלתי. אני יודע שביד שמאל אני אעשה את זה הרבה יותר מהר, אבל זה לא עניין אף אחד. היום אנחנו, כשאנחנו יוצרים לאנשים את הרמה של ההבנה, שאנחנו צריכים להיות בעולם שהוא מזהה כל הזמן את הבזבוזים של איך אנחנו יכולים לתת מוצר ושירות יותר טוב ויעיל, ונותנים לכל האנשים בארגון את ההזדמנות לזהות את ההזדמנות של איפה הם יכולים לשפר, וגם נותנים להם את הכלים של לבצע את השיפור הזה, גם את הכלים וגם את המנדט. הכלים זה גם את הזמן במסגרת העבודה שלהם, זה גם משאבים, בדרך כלל לא של מיליוני דולרים, אבל אם עכשיו צריך לקנות איזה מכשיר קטן בכמה מאות או אלפי שקלים, וזה ישפר לו את העבודה בצורה משמעותית, אז הוא גם ירגיש הרבה יותר משמעותי, גם הסביבת עבודה ותהליכי העבודה שלו יהיו הרבה יותר נכונים ויעילים, ובסוף גם המפעל לא הרוויח, כי התהליך יהיה יותר נכון והבן אדם יהיה יותר מחויב למפעל ולתהליך. אז זה השינוי המרכזי שאני רואה במה עשינו שונה בשנתיים שלוש האחרונות. התהליך הזה הוא תהליך שטבע ניהלה אותו בצורה גלובלית, זאת אומרת, היא קיבלה החלטה כארגון שלא כל מפעל בוחר איך הוא רוצה לנהל את זה, אלא בארגון כזה של מעל 60 מפעלים בעולם, קמה יחידה גלובלית מרכזית שבנתה מתודולוגיה, בתה עקרונות של איך הם רואים את המפעלים מתנהלים ככה באתר, בעולם. עד היום כבר 13 אתרים מתוך ה-65 במהלך השנתיים וחצי האחרונות עברו את תהליך השינוי הזה. יש עוד שלושה שנמצאים כרגע בתהליך. יש צוות גלובלי שעובר מאתר לאתר, נמצא חצי שנה באתר, ולמעשה מלמד אותו את הכלים ואת השפה הזאת. אני תכף ידבר מה הם עושים. ובסוף זה, הבסיס של כל זה מתבסס על סטנדרט גלובלי, אמרתי, זה תהליך שבו החברה החליטה שהיא עושה אותו בצורה מרוכזת, והוא מתעסק בחמישה אלמנטים שיושבים בין היסודות שאנחנו עובדים איתם ביומיום, של נושא עקרונות הבטיחות והאיכות של איך אנחנו מפעילים את העסק שלנו, את החזון של מה אנחנו רוצים לספק ללקוחות שלנו, ועל בסיס האלמנטים האלה שהם, אין לנו אפשרות לשנות אותם, או הם הבסיס לעבודה שלנו. וכדי להשיג את זה, בנינו סטנדרטים שמדברים בחמישה אלמנטים, אחד על הנושא של איך אנחנו מנהלים את האנשים שלנו, אחד על הנושא של הסטנדרטי עבודה שלנו, איך אנחנו מנהלים את הביצועים, איך אנחנו מטפלים ושומרים על הציוד, ואיך אנחנו מתכננים ויוצאים גמישות תפעולית בעבודה שלנו. וברגע שיש סטנדרט כזה שהוא מתחיל להיות מחולחל לכל אורך הארגון, אז היכולת שלי היום לבוא ולהשוות את עצמי לאתר בארצות הברית או באירופה או באסיה, ולהגיד לו, תשמע, את התהליך הזה מהסטנדרט אני עושה ככה, וזה התוצאות שלי, והוא מראה לי תוצאות אחרות, ואני רואה שהוא ב5% יותר ממני, שאנחנו על אותו סטנדרט, מאוד קל לנו להשוות את עצמנו ולהבין איפה אנחנו יכולים ללמוד אחד מהשני. והתהליך הזה יצר הפריה הדדית בין המפעלים שלנו ברמה מדהימה שכמעט ולא הייתה לפני זה. אני אדבר קצת על איך נראה התהליך הזה. אמרתי, הוא מתחיל מצוות גלובלי שמגיע לאתר תפעול, ואחרי זה המחלקה שלי לצורך העניין המשיכה את התהליך הזה אצלנו במפעל בירושלים. תהליך שנמשך כ4-5 חודשים. דיברתי על הנושא של בניית יכולות. מתוך הבנה שהבניית יכולות היא אלמנט מאוד חזק בתהליך, עצרנו צוות של משהו כמו 40 איש במפעל. זה שוב, סדר גודל של 5% מהעובדים של המפעל, שעברו 3 ימים של הדרכה
מאוד ממוקדת על התכנים שאותם הם יצטרכו להשתמש בהם לאורך התהליך, ומשתמשים בהם עד היום. סליחה. אחרי זה עשינו תהליך של אבחון למצב הקיים שלנו, ובאנו וסימנו לעצמנו מה הפוטנציאל שאנחנו אליו יכולים להגיע בכל אחד מהמדדים התפעוליים שאנחנו מתעסקים בהם. אם זה בנושא רמת השירות, אם זה בנושא האיכות, אם זה בנושא הבטיחות, בנושא העלויות וכן הלאה. אחרי שהבנו מה המצב הקיים שלנו ולאן אנחנו בניתוח מאוד אנליטי, מבינים לאן אנחנו מסוגלים להגיע, בנינו את סדרי העדיפויות ואת אבני הדרך של איך אנחנו מסוגלים להגיע לשם, ולמעשה בנינו מעין מדרגות של שלבים איך אנחנו הולכים להגיע לתהליך הזה. את המדרגות האלה בנינו מתוכם תוכנית עבודה מפורטת למדרגה הראשונה, MS Project, מאוד פשוט למי שמכיר, רק שהוא מדבר לא רק על הפעילות הטכנית של מה אני הולך מחר בבוקר לעשות כדי להוריד את הפחת של היצור, אלא גם איך אני בונה תוכנית מאוד מפורטת ללבנות את התשתית הלאומית הנכונה שאני צריך, איזה יכולות לאורך השלב הזה אני בונה לאנשים, איך אני גורם להם לעזור להבין ולהתנהל בתרבות הזאת של השיפור המתמיד. ואחרי זה החלק הכי ארוך, אבל הוא הכי קל אם עושים את כל השלבים לפניו כמו שצריך, זה פשוט להוציא לפועל את התוכנית, משהו כמו 3 חודשים, ומפה זה נכנס למעגל, הייתי אומר, אינסופי, שבו אנחנו גמרנו את מדרגה מספר 1 אחרי 3 חודשים, בנינו תוכנית מפורטת למדרגה מספר 2, היום יש לנו מחלקות שכבר נמצאות במעגל השישי והשביעי הזה, ולמעשה הוא משהו שהוא, לפי איך שאנחנו צופים אותו כרגע, אמור להיות לפחות אינסופי. אחד הדברים שאנחנו משתמשים, דיברתי קודם על נושא של ההבנה והמחויבות של האנשים, אז אחד המודלים שאנחנו משתמשים בו נקרא מודל ההשפעה, והקונספט אומר שאני, שוב, לא רק מסתכל על זה שאני מגיע לזה שיש לי את התהליך המושלם, אלא גם אני יוצר לבן אדם שצריך לעבור את השינוי, ולא משנה אם הבן אדם הזה הוא מפעיל פשוט או מנהל המפעל. גם כשאני עושה תהליך כזה עם מנהל המפעל, אני מסתכל בחשיבה לבאיזה מודל, לאיך אני הולך להביא אותו לנקודה שבה הוא יאמין וירצה, ויהיה לו גם את היכולת לעשות את השינוי ולהתנהג אחרת. ולמודל הזה, כמו שאתם רואים, יש 4 רבעים. אחד הוא מדבר על המערכת וסביבה תומכת, כדי שבסוף הבן אדם, אם אנחנו רוצים שהוא ישתמש בכלי מסוים, אז הכלי הזה צריך להיות זמין לו. אם אנחנו צריכים שהוא, אם אנחנו רוצים שהוא ידווח למנהל משהו, אז או באמצעי אלקטרוני כזה או אחר, או צריך להיות לו נגישות ליכולת לעשות את זה. צריכה להיות לו הבנה ומחויבות. אחד, הוא צריך להבין למה אנחנו עושים את הדברים, אוקיי? למה אנחנו עושים את השינוי, מה היה לא מספיק טוב במה שעשינו עד עכשיו, ומה ההזדמנות או פוטנציאל ולעשות את התהליך אחרת. הרבה מאוד אלמנט של מנהיגות ודוגמה אישית, כמה המנהל נמצא ברצפת הייצור, ואם אמרנו ש... זה אמנם אני מעתיק מתוך אינטל, אבל גם אצלנו דיברנו על נושא הבטיחות ונושא של... באינטל זה מאוד מרשים לראות הנושא של החזקה במעקה כשהולכים במדרגות. לא רואים בן אדם אחד שהולך במדרגות בלי להחזיק במעקה. וכשבאנו והחלטנו, הבנו שיש לנו סכנה בטיחותית אצלנו והחלטנו ליישם את זה, אז הבנו שהדבר הראשון שאנחנו צריכים זה שאין מצב שעובד רואה מנהל שהולך במדרגות ולא מחזיק במעקה. כי בפעם הראשונה שהוא יראה את זה, הוא יבין שההנחיה הזאת היא המלצה בלבד, וגם הוא יכול לבחור מתי ואיך הוא יכול לעשות אותה. והדבר הרביעי זה בניית יכולות, כי בסופו של דבר, מכיוון שאנחנו מדברים על שינוי ואנחנו מצפים מאנשים להתנהג אחרת, אז אנחנו גם צריכים לתת להם הדרכה והסבר על מה התהליך החדש, ולוודא שהם הבינו והם מוכשרים ומסוגלים לעשות אותו. כי אם הדברים, 4 האלמנטים האלה שאתם רואים פה לא יקרו, אז גם ההטמעה המוצלחת לא תקרה. שמתי פה כמה דוגמאות של מה התוצאות שאנחנו רואים אצלנו ב2.5 מאז שהתחלנו, אז אתם יכולים לראות בנושא של... פריון של מחלקת האריזת בקבוקים שלנו. אם ב-2014 היינו צריכים 45 עובדים בשביל להרוז 1,000 תבליות בשנה, בשנת 2015 היינו על 47, אז התחלנו באיפשהו באמצע 2014.
השנה התוכנית העבודה שלנו כבר מדברת על 56,000 בקבוקים לכל עובד, שיפור של מעל 18% ברמה שנתית. אם אנחנו מסתכלים על זמן הסבב שלנו, כמה זמן לוקח לנו מהרגע שאנחנו מכניסים מוצר לייצור, עד שאנחנו מסיימים את הייצור, דבר שמשפיע כמובן גם על עלויות המלאי שלנו, גם על תהליכי העבודה, מאוד מסרבל, גם משפר את יכולת הגמישות שלנו לשוק ולתת מענה מהיר לצרכי השוק. אז שוב, היינו ברמה של 33 יום לכל התהליך, שנה שעברה כבר היינו על 30, והיעד להשנה הוא 25, ואני יכול להגיד שביעד הזה אנחנו כבר מבינים השנה שאנחנו יכולים ורוצים אפילו להיות פחות מזה. ואלמנט נוסף, אם אני מסתכל על המעבדה שלנו, אז גם פה ברמת הפרודקטיביות לעובד, ב-2014 עובד בדק בממוצע 18 עצבות בחודש, בשנה שעברה הוא כבר הגיע ל-25, והשנה הכוונה להגיע ל-27. רגע, לפני שאני אתחיל, לסיכום אני אתן הקדמה קטנה על סרטון קצן שאני שם. אחד הדברים שאנחנו גם למנהלים וגם לעובדים שלנו מדברים במסגרת בניית היכולות, זה על כל הנושא של תרבות ניהול השינויים, וההבנה שלנהל שינוי זה לא תהליך פשוט. אז תראו רגע את הסרטון ואני אדבר עליו אחרי זה שתי דקות. You've learned a lot about leadership and making a movement, then let's watch a movement happen start to finish in under 3 minutes and dissect some lessons. First, of course, a leader needs the guts to stand alone and look ridiculous. But what he's doing is so simple, it's almost instructional. This is key. You must be easy to follow. Now here comes the first follower with a crucial role. He publicly shows everyone else how to follow. Notice how the leader embraces him as an equal. So it's not about the leader anymore, it's about them, plural. Notice how he's calling to his friends to join in. So it takes guts to be a first follower. You stand out and you brave ridicule yourself. Being a first follower is an underappreciated form of leadership. The first follower transforms a lone nut into a leader. If the leader is the flint, the first follower is the spark that really makes the fire. Now here's the second follower. This is a turning point. It's proof the first has done well. Now it's not a lone nut, and it's not two nuts. Three is a crowd, and a crowd is news. A movement must be public. Make sure outsiders see more than just the leader. Everyone needs to see the followers, because new followers emulate followers, not the leader. Now here come two more people, then three more immediately. Now we've got momentum. This is the tipping point, and now we have a movement. As more people jump in, it's no longer risky. If they were on the fence before, there's no reason not to join in now. They won't stand out, they won't be ridiculed, and they will be part of the in crowd if they hurry. And over the next minute, you'll see the rest who prefer to stay part of the crowd, because eventually they'd be ridiculed for not joining. And ladies and gentlemen, that is how a movement is made. So let's recap what we've learned. If you are a version of the shirtless dancing guy... טוב, אני אסכם בעברית במקומו. אז זה סרטון שאנחנו מראים לאנשים שלנו, ואומרים להם שאנחנו מצפים שיהיו הרקדן המשוגע הזה. ולהבין שלהוביל שינוי בשלב הראשון שמסתכלים עליך כרקדן משוגע, נכון, אתה נתפס קצת כמוזר, אבל אם אנחנו כמנהלים לא נפגין גם נחישות וגם דוגמה אישית, ונשים את עצמנו במקום אחר, ונדרוש מהאנשים שלנו לעבור את אותו שינוי, אז הוא לא יקרה, וכמו שאמרנו בהתחלה, אנחנו נישאר במקום ואפילו נחזור אחורה. זהו, וזה הטרנספורמיישן, או מה שאנחנו רוצים להשיג מהאנשים, זה להביא את האנשים למקומות שהם לא מאמינים שהם אפשריים. זהו, סיימתי.